נציב יום לעילוי נשמת טגניה בן טקלה תהה נשמתו בגן עדן אמן עובד. מצוות צריכות כוונה חלק י"ד. עכשיו אנחנו מדברים על מצוות שבין אדם לחברו. במצוות שבין אדם לחברו, כגון צדקה וחסד, צריך גם כן לכוון שעושה זאת לשם מצווה. ואם לא כיוון, לא קיים כי מצווה. בספר יסוד משורש העבודה, שער הגדול פרק ח', כתב, נמצא כשאדם מקיים מצוות עשה של מאהבת לרעך כמוך, למשל, שומע שנולד בן לרעהו ושמח שמחה שמח, ממש, כאילו נולד לו לא אותו הבן, ושמח שמחה ממש, כאילו נולד לו לא אותו הבן, ושמח שמחה זו כדי לקיים מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, ושמח גם כן בליבו שמחה עצומה, על שבה גם כן לבורא יתברך נחת רוח גדול, שנולד מי שיעשה לו יתברך שמו נחת רוח כשיגדיל בלימוד תורה, בקיום המצוות הקדושות, נמצא מזאת השמחה של זה האדם מכל זה, מגיע לבורא יתברך נחת רוח גדול, בזה ששמחים על שמחתו. נמצא בשמחה זו עובד האדם לבורא יתברך שמו עבודה גדולה ועצומה לאין קץ ותכלית. אז יש פה ואהבת לרעך כמוך וגם באהבת את ה' אלוקיך. ואומר אתה ואר שניים ושלושה דברים מעניין מצוות עשה זו של ואהבת לרעך כמוך ומהם נקיש אל כל פרטי הדברים, מעצמנו כבר. כשרואה אדם את בן חברו שעשה או דיבר דבר לא הגון, יוכיח אותו. קודם שיוכיח, יכוון במחשבה שהוא מכוון לקיים מצוות עשה של הוכיח, תוכיח את עמיתך. וגם מצוות עשה ואהבת לרעך כמוך. כי בוודאי רצונו גם כן, מי שרואה את בניו בדבר שאינו הגון, שיוכיח אותם. וראוי לומר בפה מלא, הרי אני מוכן ומזומן לקיים שתי מצוות עשה מן התורה, שציווני בו ראית שמו. מצוות עשה שלוכיח תוכיח את עמיתך ומצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. גם אם שמע שיגיע לחברו איזה היזק, אם לא ישמור את עצמו מאיזשהו דבר, חיוב גדול עליו במצוות עשה זו של ואהבת לרעך כמוך, להגיד לחברו ולזרז אותו שישמר מהדבר ההוא שעלול לבוא לו היזק מזה. וקודם, שיאמר ויזרז אותו, יאמר בשמחה עצומה, הריני מוכן ומזומן לקיים מצוות עשה מן התורה של באהבת לרעך כמוך. ובזה יש שורש גם כן מעניין מצוות עשה של השבת אבדה. כי כל אלה המצוות מעניין אחד, טעינה, ופריקה ודומיהם, כל זה ואהבת לרעך כמוך. וייזהר האדם מאוד שלא ימנע עצמו מדיבורים כאלה וכיוצא. צריך לומר בפיו, וצריך לעזור ולהציל ממון חברו ולשמוח בשמחתו וכו' ובכלל מצוות עשה זו הוא גם כן אם אתה רואה את הבגד של חברך, או כלי שלו, או חפץ שלו, מונחים על הארץ, יגביה מעל הארץ ויאמר בפה מלא, הרי אני מוכן ומזומן לקיים מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, וגם השבת אבדה. ואם זה דבר שנשבר, לא תשים דמים בביתך. ואם זה הסרת מכשול וכולי, ועשית מעקה לגגיך. כל זה כשציווני השם ידברך. כי בוודאי אם היה בגדו מונח ברצפה, היה מגביאו. ומן הדברים האלה נקיש לשאר הדברים, וכבר נוכל לפתח אותם לבד. כתב בספר אהבת חסד, חפץ חיים הקדוש. אין לומר דלעניין צדקה וחסד, כיוון שעני מקבל הטובה, לא צריך כוונה בכלל. אין לומר. וכתב, מצוות צדקה צריכה כוונה בזמן שנותן. הרי אני מכוון לקיים מצוות צדקה. נתון תיתן. גם החיה אדם כתב בכלל ס"ח, סעיף י"ח, שיעשה זאת מיראה. ואפילו מצוות המושכלות, כגון צדקה, כיבוד אב ואם, גזל, עריות, אלה דברים שהשכל מחייב. לא יעשה את המצוות. ולא יעזוב אותן, אלה שאסורות, כגון עריות, מחמת שהשכל מחייב, אלא יעשה את המצוות, או יעזוב את אלה האסורות עבור יראת השם שהוא ציווה על זה. אז גם צדקה שנותנים, בזה יראת השם. חוץ מאהבת הבריות, ואבת כמוך, חוץ מצדקה, יש פה גם יראת השם שאני מקיים. משום שויראת את השם אלוקיך. אתה במדרש תלפיות, אות א' ענף, אב ואם. ידוע שכיבוד אב ואם מהמצוות השכליות. אמנם צריך אדם לקיים המצווה בעבור שהקדוש ברוך הוא ציווה עליה, לא בעבור שהדעת מחייבת לזה. שאם עושה כך, אין לו שכר כלל. אמרנו שבעשרת הדיברות יש מצוות שכליות, לא תרצח, לא תגנוב, לא תנעף. ברור, תרצח, הרצחו אותך, תגנוב, יגנבו אותך, יהיה ניאוף, אז גם זה, זה. בקיצור, למה לבזבז בעשרת הדיברות, להגיד, דברים פשוטים וברורים שכל בר דעת מבין. החידוש הגדול פה זה שאתה לא תרצח, לא בגלל שאתה מפחד מהמשטרה ושתשב בכלא, בגלל שאני ציוויתי אותך. אתה לא תגנוב, לא בגלל שאתה מפחד שוב פעם מהמשטרה וכולי ושם רע וכולי, אתה לא תגנוב בגלל שאני ציוויתי. כל דבר שאתה עושה זה בגלל שאני ציוויתי, כאשר ציווה השם. לא מתכוונים, אין שכר. לא קיימת מצווה. עשית הנהגה מדינית. הליכות ונימוסים. אז תיקח שכר באלה שמעריכים אותך. אבל אני ציוויתי אותך. למה אתה לא עושה מה שאני ציוויתי אותך? אתה צריך לעשות כל מה שאני ציוויתי אותך. אם אתה יודע שציוויתי ואתה מתכוון לעשות את מה שציוויתי, עשית, קיימת מצווה, תקבל על זה שכר. אבל אם לא, לא תקבל. לא עשית. עשית את זה בגלל הנהגת דרך ארץ. בספר יסוד ושורש העבודה, צוואה סימן מ"ה אומר, הנה עניין מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, שהוא כלל גדול בתורה. הזכרתי כבר עניינים ממצווה זו בחיבורי בשער הראשון בפרקים ז"ח. ומה שעלתה על דעתי עוד להציג לפניכם, בניי אהוביי, דברים פרטיים בקיום מצוות עשה זו, ומהם תקישו לשאר דברים. וזהו, כשראיתי ביודעי ומכירי קריאה קטנה בבגדו של חבר, הזהרתי אותו שיתקן קריאה זו, ומקודם אמרתי בפה מלא ובשמחה עצומה, בזה הלשון, יוצרי ובוראי יתברך שמך. אני מוכן ומזומן לקיים מצווה של ואהבת לרעך כמוך, שציוויתני בתורתך הקדושה. למה? ואחרי זה אמרתי לו, בזה הלשון, אחי ורעי, הלא ידעת מקריאה קטנה נעשה קריאה גדולה, טוב לך לתקן הקריאה הזאת מיד, שלא תצטרך אחר כך תיקון גדול. אז זאת אומרת, כל דבר ודבר, אתה רואה שיש לה אחד לכלוך בבגד, אתה רואה שיש לו חוטים שיוצאים החוצה, אתה רואה משהו לא מסודר, אתה רואה את הצווארון שלו עולה למעלה, אתה רואה כל דבר, כל דבר. אז אמרנו שאין בזה מצווה. שאלו את הרב קנייבסקי, זכר צדיק לברכה. שאלה, אם אמרינן מצוות צריכות כוונה גם במצוות שבין אדם לחברו, כגון כיבוד הבאים, תשלומי שכר שכיר, השבת אבדה, פריעת חוב וכדומה. או שמצוות צריכות כוונה רק במצוות בין אדם למקום. תשובתו הייתה, יש לו זכות, אבל יש לומר שהמצווה לא יצא. אם הוא לא התקבל, לא יצא. אבל יש לו זכות. תשלמו לו שכר בעולם הזה, בעולם הבא אין. לא קיימת מצוות השם. עכשיו, אף על פי שלא כיוון בעשייתה, הפסיד את המצווה, אמרנו מי שלא מכוון, לא כי מצווה, אז הוא הפסיד את המצווה. עכשיו אנחנו מדברים במצוות בין אדם לחברו, כן? מכל מקום אינו מחויב לחזור ולעשותה. למה? הקובץ שעורים בחלק ב' סימן כ"ג עוד ו' אומר, למשל, פריעת בעל חוב, היית חייב עשרת אלפים למישהו, אתה בא ופורע את החוב, ולא התכוונת שאתה מקיים מצוות פריעת חוב, ולא התכוונת שאתה מקיים מצווה. הפסדת את המצווה. אבל אתה לא מחויב לחזור לפרוע עוד עשרת אלפים. מה הטעם שאתה לא מחויב? הרי לא קיימת את המצווה. משום שבמצווה זו, בדומה לה, עיקר המצווה זה התכלית. מה התכלית? שהחוב יהיה נפרע. לא גוף המעשה, אלא התכלית היוצאת. ולכן לא צריך לחזור, כי התכלית הושגה. הוא פרע את החוב, הוא לא כי מצווה, כי הוא לא התכוון. אבל פריעה הייתה, לכן הוא לא צריך לחזור. וזה לא כמו תקיעת שופר שצריך לחזור. למה? כי עיקר המצווה היא שמיעת התקיעה, אבל שמיעת התקיעה צריכה להיות עם כוונה לצאת. ולכוון שאתה מקיים את המצווה של שמיעת תקיעת שופר. וזה לא התכוונת. אז צריך לחזור לשמוע עוד פעם את כל הקולות. אבל בבן אדם לחברו, תקיעת שופר זה בינו לבין המקום. בבן אדם לחברו, אם פרעת או נתת צדקה, או השבת אבדה, אז אתה קיימת כבר, זו הייתה התכלית. אבל אם לא התכוונת, אין לך מצווה. לפי הרב קניבסקי, זכות, אבל לא מצווה. אף על פי שמן המובחר לכוון רק לשם מצווה, נטו, נטו. מכל מקום, אם מכוון גם לצורכו, כגון שבזכות מצוות הצדקה יזכה לרפואה או לעשירות וכדומה, כיוון שכיוון גם לשם מצווה, קיים את המצווה. כשאדם מקיים מצווה רק לשם השם יתברך, היא פועלת קדושה מעלה מעלה בכל העולמות. בשו"ת בצל החוכמה חלק ה' סימן קפה, מביא דעת כמה פוסקים, מתי כשהוא עושה מצווה ומערב איתה גם כוונה שלא, זה לא מפסיד את המצווה. זה רק שמכוון לטובת עצמו, לרפואה ולשירות וכדומה. אבל זה לא כאילו הכי הכי, זה לא המעלה הגדולה. אבל אם הוא מכוון במצווה לעילוי נשמת אביו ואמו, אין בזה שום חסרון. אין חסרון שלא לשמה. למה? כי התורה צוותה לכבד אביו ואמו. בין בחייהם ויותר לאחר מותן. והמצווה הזאת חשובה עם הכוונה הזאת כלשמה ועולה לנחת רוח לפניו יתברך שמו. ואם הכוונה בעשיית המצווה לשום איזה עניין וגם לצאת בידי מצווה, יצא, אומר, החפץ חיים. מי שאינו יכול לפעול בעצמו לעשות צדקה וחסד לשם מצווה, הוא לא יכול לכוון לשמה לגמרי, הוא חייב שיהיה לו איזה נפקא מינא, בלי נפקא מינא הוא לא... לא יימנע משום כך מעשיית המצווה שיש לו שכר גם על זה. כמו שאומרת הגמרא בבא קמא ל"ח, אין הקדוש ברוך הוא מקפח אפילו שכר שיחנה. ומכל מקום ייזהר לא לעשות את המצווה כדי להתפאר. זהו מקלקל את המצווה לגמרי. ויש אומרים שבמצוות שבין אדם לחברו אין צריך כלל לכוון לשם מצווה, אבל לכתחילה בוודאי יש לכוון גם לשיטתם. בספר אהבת ציון, מבנו של הנודע ביהודה בדרוש יוד, עמותוס כתב ואמר אדוני אבי הגאון בעל נודע ביהודה זיכרונו לחיי העולם הבא. הטעם למה בכל המצוות צריך לעשות המצווה לשם שמיים ולא על מנת לקבל פרס? מה שאין כן בצדקה. משום שבכל מצוות השם אם הוא אינו עושה לשם מצווה, אין בו ממש, הוא לא עושה כלום. כי אם הוא נותן לו לולב, או מניח תפלין וציצית, לולא שיש בזה מצוות הבורא יתברך שציוונו לעשות כן, אין, אין במעשה הזה שום תועלת מצד עצמו. בלי שהשם ציווה אותנו לקחת לו לולב, ארבעת המינים. אדם ייקח עכשיו הדסים באמצע היום, ינענע, מה, יש פה איזה מצווה, מה, מה המצווה? אין מצווה. בלי שהשם ציווה, אין מצווה. ורק כשמקיים מצוות הבורא שציוונו לעשות, כן, יש מצווה. ואז קיום המצווה גורם חשיבות ועיקר תפארת המעשה. לפיכך, אם אינו עושה לשם מצווה, אין בו ממש. אבל, בנתינת צדקה, אפילו שאין בו מחשבת מצווה, אפילו אחי יש תועלת ופעולה בעשייתו, שהרי העני נהנה ממנו, ולעני אין חילוק אם הוא קיבל צדקה לשמה או לא לשמה. הוא קיבל. לכן, אומר הנודע ביהודה, שבמצוות בין אדם לחברו, כיוון שיש לו הנאה ממה שעשית בעבורו, אין צריך לכוון לשם מצווה. אבל לכתחילה בוודאי יש לכוון גם לשיטתם. ההלכה היא לא ככה, אבל צריך לדעת שיש גם כאלה. בספר לרעך כמוך, בחלק ב' עמוד 297 כתב גם פוסקים אלה שסוברים שבמצוות בין אדם לחברו אין הכוונה מעכבת היינו שאם לא כי בן יצא, יצא זה בדיעבד אבל מודים שלכתחילה צריך לכוון גם במצוות שבין אדם לחברו שהרי כתוב לעובדו בכל ללבבכם ואמרנו שמי שלא מקיים מצווה, לא רק שהוא לא מקיים, הוא גם עובר על המצוות עשה לעובדו בכל לילה ואוויכם. וכן כתב בספר אהבת חסד, החפץ חיים הקדוש. וכן גם משמע בחיי האדם, וכן גם ביסוד שורש העבודה. לכן למעשה, יש להשתדל מאוד לכתחילה לכוון. שהרי מסתימת שאר הפוסקים, משמע שלא חלקו. וסבירה להוא שבכל המצוות יש בן, בכל המצוות, בין אדם למקום, בין אדם לחברו. וגם לסוברים, שבמצוות שבין אדם לחברו אין הכוונה מעכבת, אולם הם מודים שלכתחילה צריך לכוון. בקיצור, עיקר המצווה היא לעשות לשם שמיים נשמע נטו. וראיתי ביאור יפה, ששלח לי הרב אביתר. מה זה ירא שמיים? אומרים, האיש הזה ירא שמיים. למה לא אומרים ירא את השם? מה זה ירא שמיים? אז אומר, המשנה אומרת, אנטיגנוס איש סוחו, מה היה אומר? הבוק העבדין המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. ויהי <ביא> מורה שמיים עליכם. זאת אומרת, מה זה ויהי מורה שמיים עליכם? זאת אומרת שנפחד מהשמיים? שנפחד מהקדוש ברוך הוא? שנעשה את המצוות? כעבדים המשמשים את הרעב, את הקדוש ברוך הוא, שלא על מנת לקבל פרס. יופי. מה זה ואם מורה שמיים עליכם? ההסבר, תקשיבו יפה, נפלא. השמיים עושים את רצון הבורא ביראה שלא על מנת לקבל שכר, ובלי איומים של עונש. והם לא משנים את תפקידם. הם עושים תמיד רצון קונם. אז אנחנו צריכים שיהיה מורא שמיים עלינו, כמו המורא שמיים של השמיים, שתמיד עושים רצון השם ללא שום מטרה, שום שכר, וגם לא בלי איומים של עונה. גם אנחנו צריכים להיות ככה. אז כשאתה עושה לשם שמיים שלא על מנת לקבל שכר, זה כמו השמיים שלא על מנת לקבל שכר הם עושים. לכן אומרים לאדם ירא שמיים. מה הפירוש? הוא ירא כמו השמיים. לא ירא את השם, ירא את השם זה מפחד. או מכבד אותו ביראת הרוממות, אבל ירא שמיים זה כמו השמיים, שתמיד הם עושים את רצון קונם בלי שום שינוי. תמיד עושים רצון קונם. אז אנחנו צריכים לעשות את המצוות, כמו שהשם ציווה. בדיוק כמו שהוא ציווה, וזה נקרא ירא שמיים. נפלא מאוד. לא להודות לקדוש ברוך הוא, חייבים להודות לו, זה מצווה גם, מצווה להודות לקדוש ברוך הוא. הכל יודוך, והכל ישמחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשל. הכל יודוך, הכל ישמחוך.

הרי אני מכוון מצוות חכמים, לא מה רבי חנניהו ברגשי אומר עושה גוזבור חוזקות אצרוען לפיקו